שנה. בעצם, אז אי אפשר להיות אלוהים כמו שאומרים. האם זה בקבוק ומשומר רואה פתאום? בעצם אי אפשר. אתה שואל שאלה ספציפית, אתה אומר, אנחנו הסברנו שאם בן אדם נגיד רואה בקבוק, אז הוא לא חופשי, כי הוא לא יכול לראות פה משהו אחר. וגם אם הוא לא רואה פה בקבוק, אז הוא לא חופשי, כי הוא לא יכול לראות פה את הבקבוק. זאת אומרת, לא משנה מה זה, אתה בחוסר חופש. עצם זה שאתה אומר אני, זה אומר שיש משהו שהוא לא אני. אז אני גם בחוסר חופש, כי אני לא אני. אני לא חופשי להיות מי שלא אני. נכון? כי אם הייתי מי שלא אני, אז לא הייתי אני. אם היית כל מה שאתה לא, אז לא היית אתה. זאת אומרת שעצם זה שאתה אומר אני, פירושו, אני מוגבל, אני לא משהו אחר. נכון, אתה אומר שאי אפשר להיות זה. אז אני אומר כזה דבר, אני אומר שכל זמן שאתה בחוויה של אני קיים, אתה לא יכול להיות אלוהים. זהו, אני או אלוהים. תחליט, אתה מי שאתה או אתה אלוהים, מה אתה רוצה? בסדר, אם אתה מי שאתה, זה מסתכל. אתה צודק שאנחנו חידדנו שכל זמן שאתה קיים, או כל זמן שאתה יודע שאתה קיים, אתה לא יכול להיות אלוהים. אתה לא יכול להיות בחופש מוחלט. עכשיו, בזכות זה, תקשיב טוב, בזכות זה שאין חופש מוחלט, בזכות זה יש עולם. אם אתה היית בחופש מוחלט, מה זאת אומרת חופש מוחלט? שהיית יכול להיות גם אתה וגם מה שאתה לא. אז כבר לא היה שייך שתעשה כל פעולה, כי למה שאני אלך לשם? אני גם שם. אם אתה תמיד היית בכל המצבים בו זמנית, לא היית עושה שום דבר, כי אני בכל המצבים בו זמנית. זאת אומרת שכל זה שאני יכול לדבר איתה, זה בגלל שאני לא חופשי להבין אותה עד הסוף, והיא לא חופשית להבין אותי עד הסוף, כי אם אני מבין אותה עד הסוף, והיא אותי עד הסוף, לא היינו מדברים בכלל, אנחנו מבינים אחד השאלה אני מדבר. אם הייתי חופשי להיות עכשיו שם, ומי ששם חופשי להיות פה, אז לא הייתה שום תנועה, לא הייתי זז, לא היה מה לזוז, אתה כבר שם. אז קודם כל שתבין, החוסר חופש מאפשר את החיים בעולם. לכן, אולי זה גם טוב שיש חוסר חופש. עכשיו, השאלה היא, זה איך אפשר להגיע לחופש המוחלט? זאת שאלת המפתח. אתה אמרת שאי אפשר. לא, אני אמרתי עוד פעם, אמרתי שכל זמן שאתה בן אדם, אי אפשר. מסקנה, אתה יכול להפסיק להיות בן אדם. פעם אמרו לך, אתה לא בן אדם, אתה לא בן אדם. אני נכון, אני לא רוצה להיות בן אדם. אם אני אהיה בן אדם זה בעיה, אני רוצה להפסיק להיות בן אדם. אני מנסה להשתדל להיות בן אדם. אבל אמרו לך, אבל אתה חיה. גם חיה זה חוסר חופש. שגם גם אתה תהיה אלוהים זה חוסר חופש. סתם, בוא נתקדם. אני אסביר לך. הרעיון הוא כזה דבר, תסתכל. בוא נניח, שבן אדם רע לו מזה שהוא לא רוקד. אז הוא חווה חוסר חופש, אני לא רוקד, נכון? עכשיו בוא נניח שלא רע לו מזה שהוא לא רוקד. מבחינתו רוקד ולא רוקד זה אותו דבר. עכשיו, מה החופש המקסימלי שבן אדם יכול להשיג בתוך הגוף שלו, בתוך התודעה שלו? אם בן אדם מצליח לחשוב רק על זה שהוא קיים, בלי לרצות שום דבר נוסף, אז זה כאילו החופש המקסימלי, שום דבר לא משנה לי, אני קיים וזהו. תרכז טוב. עכשיו, זה לא חופש מוחלט, אבל זה חופש מאוד גדול. אם בן אדם מגיע למצב שהוא אומר, אני קיים וזהו. לא אכפת לי ככה כרגע, לא אכפת לי. זאת אומרת שהוא בחופש ענק, מוחלט, אבל לא מוחלט לגמרי, כי הוא עדיין קיים. הוא מחר עם זה. לא, כי הוא עדיין קיים. כי אם אתה קיים, אז אתה חובש, אתה לא שם, אתה לא בבוקר, אתה לא משהו אחר, אז אתה לא חופשי לגמרי. עכשיו, אבל מה שאני מנסה לומר, שאם אתה תלך עם האמת המוחלטת עד הסוף, אתה גם תפסיק להיות קיים כנפרד. האמת שלי או האמת כללית? שלך. אם אתה תצמד לאמת שלך עד הסוף, לדוגמה, אתה עובד, נגיד, מישהו מעצמן אותך, אתה כועס עליו? לפעמים כן, לפעמים לא. נגיד שאתה כועס עליו, תן דוגמה, תן דוגמה מהעבודה. כרגע לא עובד. נניח, אתה תמציא. לא עובד, אתה אוכל לפעמים. לפעמים. פעם קרה שהאוכל לא היה טעים. כעסת שהוא לא היה טעים. פעם ב... תלוי. תלוי כמה הוא לא היה טעים. תלוי במצב. אני אתן לך דוגמה. נגיד, ישבת לאכול. ושמו לך באוכל חריף למוות.
כדי להצבן אותך. אתה תכעס? לא רציתי להגיד שמו לך רעל, אבל בוא להגיד שמו לך חריף ורעמת. אתה תכעס? כנראה שכן, נכון? קצת. עכשיו תקשיב, אם אתה כועס, זה אומר שאתה לא בן אדם אמיתי. למה? כי אם אתה אומר, למה בכלל אני רוצה לאכול? כדי שיהיה לי טוב. אז למה שאני אכעס? אם בן אדם כועס, למה הוא כועס? הוא אומר, רגע, אבל רציתי לאכול, והוא לא נותן לי לאכול. אבל אתה שקרן, לא רציתי לאכול, רציתי שיהיה לך טוב. אז אם אתה זוכר שאתה רוצה שיהיה לך טוב, אז למה אתה כועס? כי לא טוב, לא כשצריך. לא, נכון, אבל אם אתה כועס, עוד יותר לא טוב לך. נכון או לא נכון? אם אתה אומר, רציתי לאכול, נגיד שאתה רוצה לאכול, נגיד שעבדת, הרווחת את הכסף וגנבו לך אותו. אז אם אתה משקר, ואומר, אני רוצה את הכסף, אני רוצה את הכסף, רוצה את הכסף, אז אתה כועס כי גנבו לך את הכסף. אבל אם אתה אמיתי, ואתה אומר, אני בכלל לא רוצה את הכסף, אני רוצה שיהיה לי טוב, אני רוצה להיות מאושר. אז למה שאני אכעס? גם גנבו לי את הכסף, אני גם אכעס. אז אתה פחות כועס? אבל הוא משחרר רק כשאתה מרגיש את הצורך לכעוס. אבל למה אתה מרגיש צורך לכעוס? כי אתה נאחז ברצון החיצוני. אתה אומר, אני רוצה את הכסף, הוא לא יגנוב לי אותו, אני מרגיש את הרצון לכעוס. הרצון לכעוס הוא בגלל שאת חווה קונפליקט. זאת אומרת, אני רציתי את הכסף, הוא לקח לי אותו. אבל אם אתה זוכר את האמת שאתה לא רוצה את הכסף בכלל, אני בכלל רוצה משהו אחר. אז למה שאני אכעס? אין לך בכלל את הצורך לכעוס. עכשיו, זה נקרא להיות אמיתי. זה נקרא להיות אמיתי. להיצמד לאמת, זה הפירוש. תמיד, מה אני רוצה? מה באמת אני רוצה? מה אני חושב? מה באמת אני חושב? מה אני מבין? מה אני באמת מבין? אני בטוח מבין את זה? אני מבין את זה חלקי? אני מבין את זה? עכשיו, אם אתה תהיה מפוקס על עצמך עד הסוף, אתה בסוף תפסיק להיות קיים. זאת אומרת, לא יהיה יותר אני ולא אני, ואז אתה תחפש את החופש המוחלט. עכשיו, זה תהליך. זה לא כאילו משהו, אתה מבין? כאילו, אני בא להגיד, זה תהליך. אם אתה ביום-יום, מה אני באמת רוצה? מה אני באמת רוצה? ולמה אני רוצה את זה? אני באמת רוצה את זה, או שאני רוצה משהו אחר בכלל? בדיוק, הולך עם המטרות שלך, אתה צריך ללכת עם המטרות האמיתיות שלך עד הסוף. מה זה אומר ללכת עם המטרות שלך עד הסוף? לקחת מטרה שיש לך, ולהגיד, איך אני עכשיו יכול להשיג אותה? ולתת את כל כולך למען המטרה, ולבדוק למה אני רוצה אותה בכלל. אתה שואל את עצמך, אם אני אשיג את המטרה שלי, אני אהיה מאושר? אם לא, זאת אומרת שזו לא מטרה נכונה. נכון או לא נכון? כי אם אתה תתאמץ כל כך הרבה, בסוף תשיג את זה ולא תהיה מאושר. מה עשינו? אתה צריך למצוא, להגיד מה אני באמת רוצה. עכשיו, איך אני יודע מה אני באמת רוצה? מאוד פשוט. אם כשאני אשיג את זה, אני ארגע, זה סימן שאני באמת רוצה את זה. אבל אם אני אשיג את זה ואני אמשיך לרצות, אז אני לא באמת רוצה את זה. מה אתה מבין? עכשיו, אם אתה תלך עם האמת עד הסוף, מה אני באמת רוצה, מה באמת חשוב לי, מה זה באמת, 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 באמת חשוב לי. מה באמת חשוב לי, מה אני זה? אתה בסוף תהיה חופשי לגמרי. אבל בסוף. מה הבנת? אתה צריך ללכת עם האמת שלך. לשאול באמת מה אתה רוצה. אבל, זה כולם אומרים, אבל מה אני אמרתי? איזה עוד שתי מילים הוספתי? כולם אומרים ללכת עם האמת שלך, אבל מה אני אמרתי? עד הסוף. עד הסוף. להבין את ההבדל. כולם אומרים לך, תלך עם האמת שלך, תצמד לאמת שלך, תהיה נאמן לעצמך, כולם מספרים את זה. אבל עד הסוף, לא 90%, לא 99.9, 100%. כשאתה 100% מבין מה אתה רוצה. מה אני, ב-100% אני מבין אם זה טוב או לא טוב לי. דוגמה, הרבה פעמים אתה עושה משהו, ואתה אומר, זה טוב לי או לא טוב לי? זה טוב לי או לא טוב לי? אני צריך את זה או לא צריך את זה? עכשיו, אם אתה לא מבין את עצמך, אז אתה לא נאמן לעצמך. אתה צריך להגיד, אני רוצה 100% להבין אם אני רוצה את זה או לא רוצה את זה. 100% להיות סגור על זה. הרבה פעמים בן אדם רוצה משהו, ואז להתברר לו שהוא לא באמת רוצה את זה. או שהוא לא רוצה, ואז להתברר לו, רגע, אבל אני כן רציתי את זה בכלל, למה לא עשיתי את זה? כי אתה לא נאמן לעצמך. אתה צריך עד הסוף לבדוק, אני באמת רוצה את זה, או לא באמת רוצה את זה. עד הסוף. אם תבדוק עד הסוף, בסוף אתה תגיע שיש לי את שניהם. שניהם שווים לי באותו מידה. מה הבנת? מה החידוש? מה החידוד? שאם אתה רוצה משהו, אתה רוצה עד הסוף. יפה, עד הסוף, זה מילה המפתח. ואנוס? עכשיו יש שאלה. כן, דבר. אתה הולך עד הסוף. כן.
ואם אתה הגעת למצב שאתה קודם כל לא יודע כל כך מה אתה רוצה, אז אתה ממשיך לשאול עוד שאלות עד שתדע. ואם אתה מתעייף, כן, מתעייף, זה סימן שאתה לא הולך עד הסוף. אתה צריך ללכת עד הסוף, שאתה נותן 100% מכמה שאתה יכול. נתת 100%, 100%, שאתה לא יכול אפילו טיפה יותר. 100%, נפלת תוך כדי מלחמה. יפה. תן את 100%, תהפוך להיות אלוהים. נתקלתי, כמו שאני שואל, התרעשתי, ואז אמרתי, לזה קוראים לוזר, בעיקרון. אל תיקח את זה אישי, וכולם, בסדר? מסביר לך. בעיקרון, אתה אומר, לא משנה מה יקרה, אני אלך עד הסוף. אני אבין את עצמי עד הסוף. עכשיו, זה שבאת לפה, זה טוב, כי זה חלק מההבנה. איך תבין? אז יש מישהו שיכול להסביר לך, לתת לך כיוונים. אני אתן לך דוגמה. תן דוגמה. אני הייתי בחור שהוא שלושת עשרה שנים שחקתי כדורסל. כשהייתי ילד, גם בגיל 19. והמטרה שלי הייתה להיות שחקן כדורסל. לא מעניינתי כלום. אחר כך שהפסקתי, לא מצאתי באמת משהו שאני רוצה. אז אם ממשים, ממשים. התשובה פשוטה. שאני לא יודע מה אני רוצה. אתה צריך למצוא משהו, זה בדיוק כמו הריקוד, מה זה שונה מהריקוד? זה אותו דבר. אתה צריך למצוא משהו שיהיה לך טוב בפנים. תבין את ההבדל. כשהיית ילד קטן, חשבת שאם תהיה שחקן כדורסל תהיה מאושר. היום אתה מבין, מה, אם אני אסלם השחקני כדורסל הם מאושרים? גם לא מאושרים. מאושרים? לא, פשוט אני מביטרתי על זה. לא, אבל היום אתה לא מוצא מה שאתה רוצה, כי שום דבר לא נראה לך שהוא מספיק שווה. כן, אבל אם עכשיו סתם דוגמה, אני בקרוב בין 27, ואין משהו מספיק שאני רוצה, והזמן עובר, ונגיד שאני לא עובר, חיים ממשיכים. לא בא לי לעבוד. מה הבעיה בזה? יש מלא אנשים שרוצים... יש מלא אנשים שרוצים במצב שלך, אומרים, תן לי להיות צעיר, לא לעבוד. אין שום בעיה, אבל אתה מסתכל כאילו... על החיים. מה החברה אומרת. אתה אומר, כולם מתקדמים בבית הקברות מצד ימין, ואני מתקדם מצד שמאל. מה פתאום? אתה אומר, הם ימותו וישאירו ירושה גדולה. ואני אמות וישאירו ירושה קטנה. אני עוד אשאיר חובות אחריי. תראי מה לאנשים, אם על אנשים שכל, הדבר הכי טוב בעולם זה למות ולהשאיר חלק חובות. זה הדבר האידיאל. כאילו, זה טיפש. עבד כל כך קשה ושאיר את זה עוד לאחרים. זה חכם, הצליח לבזבז ושאיר את החובות לאחרים. תמיד זה חשיבה. אבל אתה אומר, לא נעים, מה, כולם עודים כל כך קשה, אני הנוח. מה פתאום, לא נוח. אני רוצה עבודת אחת. אני מסתכל על אנשים. סתם דוגמה, ניתן לך דוגמה, שחקנים או זמרים. נגיד, עומדים על תקליט זה או אחר, הופעות או... אחד הוא מנסק בסרט הזה, אחר כך ממציא את עצמו שם, ואני... תקשיב, למה אתה רוצה להיות כמוהם? כי... אתה בשחק... כי איזה דרך. למה? דוגמה, ראית לאחרונה, הלכתי ברחוב, קרה משהו כזה, והייתי חתול. שאלתי אותו, מה הדרך שלך? לא ענה לי.